למה זה לא מגיב? ככה זה הדור הזה. כשאתה מתפשר על הסיבי, פחות הנסיכה שלך ויותר... היי ג'ו! מג'נונה. אז בוא תקשיב יא אבא מה קרה לנסיכה. שהגלישה מג'עג'עת אני תולש את הגפה. איך לא עשו לך פרטנר? הפייבר שם דיירקט. ששון אל תדליקתי, אני אלסחת הגורמט. אני מג'נונה, באה כמו משומה, אדומה כמו מרדומה. בהחלט. נחם אותי אני לבד. עכשיו זה הקטע שהם מלררים ופותחים על הסיבים האחרים, אני אשמח. לא מתאים, באנו להרים. אוקיי! סיב ישיר של פרטנר טס בדוך לשרתים. מדובר בסיב מהיר זורם נדיר, אני לא מגזים. טוב חבר כבר יא חופר, כולי רט את העצבים! כבר לא מג'נונה, מתוקה כמו מימונה. דיירקט טיידר אסולה, מוציא את השאר מהמשחק. משתגעים מאינטרנט בג'אג'ה? לדור שלא יכול בלי, מגיע פרטנר דיירקט פייבר. סיב שמחובר ישירות לשרתים של ענקיות האינטרנט בעולם. מצטרפים עכשיו ונהנים מחודשיים ראשונים חינם. אבל תחבר לי טבחה! פרטנר 5G